יום בחיי יונה רקדן, פרשי, סוואגר, 200 פלנץ' יד אחורית. הרצ'ה של בוקר. מתנס אני מרגיש בבית. סבח ילכי לנשמה. אני לטאה. גם הוא לטאה. חולם לרקוד פה, בינתיים רוקד פה. מה קורה, מה היה? אהלן! פלרטטן בנשמה. זה גל, זה אייר. אייר עושה פליק פלק. גל, שרף את אייר! משפיל את התאומים! עולה פה! שק חלבון של בוקר! מחוץ למשרד של דביר רוזן. קבעתי איתו. חכה לו, איזה גבר. צייד! לפעמים מהמסיבות, פותח מעגל. זה עושה ברנדקס. עומד בביבוי סטייג'. למה אני לא דביר רוזן? אני לבד! רקדן.